והפעם במה הקרטון, רייזר פון 2. כן, בג, שעכשיו החילו לייבא אותו, ואגב תודה לרשת בג שהשאילו לנו את המחשב לסקירה. רייזר פון 2, טלפון שהוא מיועד לגיימינג של מובייל, אתם יודעים, תהה דעתכם בנושא באשר היא, בין אם אתם חושבים שגיימינג במובייל זה דבר אמיתי או לא, זה עניין אחר. זה טלפון שמיועד ספציפית למשחקים במובייל, ובמיוחד בחינת הקירור שלו. אז בואו נראה בפנים מה עולה. איזה מגניב. רייזר פון הזה, enjoy movies in HDR, אוקיי, לא חדש, יש את זה בעוד כמה מכשירים, בלה בלה בלה, טוב, זה מי אכפת מה כתוב, אבל נייר מגניב. אוקיי, אוקיי, תראו את הדבר הזה, אתם מוכנים? וואי, זה בלטה. טלפון הזה שוקל 220 גרם לחתיכת טלפון. אז מה יש בפנים? זה מסך 5.72 אינץ', הרזולוציה פה היא בערך QHD פלוס כזה, לא, פחות, QHD זה 2560x1440, זה לא יותר מדי גבוה. יש כאן 8 ג'יגה רם, ומעבד סנאפדרגון 845. זה לא מעבד הטוב ביותר שיש כיום. אז רואים, הכל ממותג רייזר, שזה חצי מהקטע. זאת אומרת, מי שקונה אותו, אוהב את המותג, אוהב את החברה, ורוצה משהו ממש מרשים מהם. עכשיו, תשמעו, הוא נראה די מדהים. הוא כבד, הוא בלטה, אבל את שהתלהבתי. התצוגה פה, הרפרש רייט של הגבוה מהרגיל, מה שאפשר לראות את זה, בטח אתם לא תראו את זה דרך המצלמה, כי היא ב-24 פריים, אבל זה ממש, ממש, ממש חלק. איזה הבדל. אוקיי, אנחנו נגדיר אותו עוד רגע ועד נשחק. אז תראו, זה מגיע עם הצ'ופצ'יק הזה של החברה עצמה. לא יודע אם צריך דף הסברים שלם לזה, אבל, you know, עוד בקרטון. תראו, זה חלק מהקטע כשקונים מכשיר מאוד מפואר, הוא גם מגיע באריזה מפוארת. יש כאן מתאם מ-USB-C למיני PL, 3.5 מטר רגיל. יש כאן את הקבל USB, הוא קבל שזור איכותי, איזו תחושה. כן, בכל מקרה זה קאבל, כן, אין בו ספיישל פיצ'ר, זה פשוט קאבל מאוד מאוד איכותי, ותראו, זה אפילו ירוק בפנים, איזה קול. וספק הכוח שלהם, 3 אמפר 9 וולט, אומרו טעינה מהירה סך הכל. בין השאר יש פה סורק טביעת אצבע, שהוא נמצא ממש כאן, שזה די מגניב. כאילו אין למאחורה, אין בתוך המסך, ופה, שזה מיקום, אני לא יודע כמה הוא טוב, אבל הוא עדיין ממוקם. רייזר גם רוצים שתתחברו אל היוזר שלהם, זאת אומרת, יש להם רייזר איי-די, ואז אפשר לקבל כל מיני דברים כמו פימים, את החיסומים בצורה להתחבר, אוקיי. אם אתם חלק מהחבר'ה, אולי זה נחמד. הנה, נפתח. זה חלק כמו ששום דבר אחר לא חלק. בואו נדבר רגע על הסאונד ועל הוידאו. זאת אומרת, זה וידאו ב-60 פריים, אתם צופים ב-24, לא משנה, אבל הרמקולים פה הם בסטריאו, הסאונד בא בישר לפני, וואו, ממש מרשים. עכשיו, מקשים של הווליום פה, פה למטה. אז אפשר לגשת אליהם מהגודל. הוידאו הוא תומך ב-HDR והמסך עצמו תומך ב-HDR. מרשים להלאה. תשמעו, זה נראה הרבה יותר טוב ממה שזה נראה במצלמה. חלק לחלוטין. אני מודה, בהתחלה לא התלהבתי, אבל עכשיו כאילו אמרתי, וואו, אוקיי, אז יש פה איזושהי סיבה. המצלמה אגב היא 12 מגה פיקסל, לא הייתי מצפה פה ליותר מדי, זה לא הפורטה של המכשיר, נראה פה עם זום אופטי, כן, כך זה נראה, נחמד. אבל השטיק פה כמובן, זה כל העולם הזה של רייזר, וכמובן הקטע של המשחקים המהירים במיוחד. הכל פה גם מגיע לא מעודכן. גם נטפליקס מזהה שמדובר פה מסך HDR, זה מופיע ישר על זה. כשזה כזה דבר מופיע, זה אומר שאפשר להפעיל תוכן ב-HDR, והוא יופיע בצורה תקינה. זאת אומרת, עם הטווח הדינמי הרחב המשוכלל ומפואר. בהירות המקסימלית. לא כל כך מרשימה, אני חייב לומר, אבל זה ממש תלוי מה אתם צופים, אני מניח. יש לו כבר עדכון לאנדרואיד 9, רק צריכים לתרוח לעשות את זה. חבל שזה לא מגיע כבר ככה מהאריזה, אבל בכל מקרה זאת אופציה, בלי בעיה. טוב, טוב, נעדכן את המערכת, נראה אם זה פותר את הבעיות האלה. טיפשי זה. תרגו אותי, אני לא מבין מה אנשים נהנים לשחק בטבע. תראו כמה זמן הורדה והתקנה וזה משחק לטלפון. או, באמת, תודה. עד שזה יסיים את השטויות האלה, כבר לא תהיה פה בטריה. זה מרוול משהו משהו. זה כבר משעמם אותי, לא משנה, אבל הפואנטה, תראו כמה חלק זה עובד. זה ממש עובד טוב, והחום לא כזה גבוה פה מאחור. ציפיתי שזה יהיה הרבה יותר חם מזה. טוב, והסאונד, תשמעו. לא בדיוק בסים עמוקים, אבל הווליום שלו מאוד חזק והסאונד סטריאו לאללה, זה מגניב לגמרי.
כמו קונסולה הדבר הזה. אוקיי, אז זה הרייזר פון, אנחנו נבדוק אותו לעומק ונראה איך הוא באמת וכמה חזק הוא ומה זה נותן חוץ מזה שהפריים רייט פה ממש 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 מהיר ונחמד. אז אם אתם רוצים לראות עליו ועוד הרבה דברים אחרים, יש כמובן לינקים בו למטה גם את המחיר ועוד סקירות חדשות והשעות נערוץ לנו סאבסקרייב פה, כאן למטה, פה, הנה.